שלום וברוכים הבאים שוב לסרטון שלי. היום אני רוצה להראות לכם איך לעשות כסף טוב בהשקעה חד פעמית של 60 דולר. אוקיי, קונים את התוכנה הזאת במחיר של 60 דולר בתשלום חד פעמי. אתם רואים את זה אצלנו במסך של התוכנה, היא מספקת תנועה לאתרי אינטרנט בין קישורים, כל מיני אפיינט מרקטינג וכל מיני קישורים. גם תוכלו להשתמש באתרים שלכם. אגב, אם יש לכם אתר שרץ בחו"ל, עדיף שתשתמשו גם בה, ותוכלו לעשות ממנה גם כסף. בואו נראה איך. ככה, נכנסים לפייבר. אתם מכירים בטח את אתר פייבר הישראלי, ואתם יכולים למכור תנועה כמו האנשים האלה. אתם רואים? יש פה מוכרים מכל העולם. אלה מוכרים שמוכרים תנועה באתר פייבר, שהוא אתר שמוכר שירותים באינטרנט, כל מיני שירותים, מכירת תנועה, עריכת סרטים, עריכת תמונות, עיצובי לוגו, כל מיני דברים הוא מוכר פה בתחום האינטרנט ובתחום הטכנולוגיה, כן, והמחשבים גם. הנה, שירותים אינטרנטיים בקיצור הוא נותן. אני פה נכנסתי, כתבתי פה טראפיק כדי להראות לכם כמה מוכרים יש פה שמוכרים טראפיק, ואתם יכולים להיות מביניהם. אתם רואים? כל אלה מוכרים תנועה. למשל, המוכר הזה, בוא נראה. הנה, I will provide 100,000 USA keyword target organic traffic. אתם רואים? זה מספק תנועה. אתם רואים? AdSense Safe Traffic. אתם יכולים לבחור כותרת דומה מכותרות האלה ונתחיל למכור באתר הזה תנועה דרך התוכנה הזאת, שאתם יכולים להכניס לעיניה 5 קישורים. אמרנו? כמה? כן, 1, 2, 3, 4, 5, 6. אוקיי, כאן אתם יכולים להכניס את הקישורים, משהו עד 5 קישורים, כן, ונספק תנועה. אתם רואים? והתוכנה הזאת מספקת תנועה מכל החיים, היא מאוד עוצרת. אתם מבינים? תלחצו על קישור שמתחת לסרטון כדי לקנות את התוכנה החד פעמית ונתחיל למכור בפייבר. תבחרו פתרון ותיקחו את הדף של המוצר שלכם, תפרסמו אותו בכל מקום, בפייסבוק, בטוויטר, אנשים בקבוצות שמתעסקות בתנועה באינטרנט, קבוצות שמתעסקות במקמני, קבוצות שמתעסקות בקום, כל דבר שקשור לאינטרנט אתם יכולים למכור את זה, את התוכנה. תוכנות גם שמתעסקות בקידום אתרים, כי זה יכול לענות להם את הרנק של האתר. אם אתם קונים את התנועה אם אתם מוכרים תנועה לאתרים, האתרים שלהם, שהם קונים מכם, הם יכולים ללמוד את הרנק שלהם, כי זאת תוכנה שמספקת המון המון תנועה. אתם רואים? זה מספר של דוגמה, אבל זה אמיתי היה, הצילום הנוסח הזה היה אמיתי. אתם רואים? כן. אוקיי, זהו זה, אני הדרכתי איך אתם יכולים לעשות כסף באינטרנט דרך פייבר ודרך תוכנת מס טראפיק מונסטר עם שימוב ביחד, וזהו.
אוקיי. תודה רבה שצפיתם בסרטון. תעשו סאבסקרייב לערוץ מונשקור, סאבסקרייב. תשתפו את הסרטון. תעשו לייק לסרטון. תגיבו. ונתראה בסרטון הבא. ביי ביי.